ברוך השם, אנחנו עומדים להוציא ספר פירושים על כל ספר שמות. ההוצאות גדולות, כל מי שרוצה להשתתף, שיהיה לו חלק בזכות הפצת הספר, הדפסה והפצת הספר, בשמחה מוזמן להתקשר איתנו דרך האתר או דרך הפייסבוק, בכל דרך, וכל תרומה שאדם יעזור לנו בהדפסת הספר, זה יעזור מאוד, ואין ספק שתחול ברכה גדולה על כל התורמים. והפצת התורה זה אחד הדברים הגדולים ביותר בדור שלנו, בפרט הפצת תורת הצדיק. על כן, כל מי שיכול לעזור, תבוא עליו בברכה.